רדיו ים המלח, נווה המדבר המוזיקלי שלך. כל תלמיד אשר מסיים כיתה ט' צריך לבחור בין שתי מגמות בגרות. בית הספר 6-שנתי עין גדי מציע מגוון רחב של מגמות, ובפני כל תלמיד עומדת הדילמה באיזה מגמה הכי טוב לבחור. על מנת לעזור לכם ולפתור חלק מהדילמות, אנו, תלמידי מגמת רדיו, נציג לכם בצורה הכי לא אובייקטיבית את המגמה הכי מוצלחת שיש. אחת המגמות המבוקשות בבית הספר היא מגמת התקשורת. מגמת התקשורת מורכבת מ5 יחידות לימוד, 3 יחידות עיוני ו2 יחידות מעשי. את שתי היחידות המעשיות משלימות מגמות הקולנוע והרדיו, ופה אנחנו נכנסים לתמונה, ונסביר לכם למה כדאי לכם לבחור במגמת רדיו. הרדיו נותן לך להכיר ביכולת שלך שלאו דווקא ידעת שאתה יכול. אתה לומד להצליח דרך תרגול ועשייה, זאת המגמה הכי מעשית שיש. אתה מרגיש כמו שדרן רדיו אמיתי, ובסופו של דבר אתה יוצר תוכנית משלך, זה הדבר הכי מספק שיש. במהלך 3 שנים אנחנו לומדים את יסודות מקצוע הרדיו, את חשיבותו ואת התחום הטכני והמעשי שלו. את לימודי הרדיו מתחילים התלמידים בתחנת הרדיו האזורית כל ים המלח, שנמצאת בתחומי בית הספר ומשדרת בתדר 106 FM. הלימודים העיוניים מתקיימים בכיתת הלימוד בתחנה, ואילו הלימודים המעשיים באולפן הרדיו המאופזר בכלים טכנולוגיים מהמתקדמים שיש. הלימודים נעשים בהדרגה, תחילה החלק העיוני ולאחר מכן החלק המעשי, כפי שמסביר רפי קוז'ק, מורה לרדיו. בכיתה י' הם תואמים מרזי המקצוע, ואז שבסופו של דבר מי שמחליט להיות במגמה, מגיע לכיתה י"א, ושם כבר מתחילים ללמוד יותר חומר עיוני. בסופו של דבר, במהלך השנה הם גם כל אחד מנהל לעצמו תוכנית רדיו משלו, תוכנית מוזיקה, ובכיתה י"ב, כשהם כבר יודעים את כל עקרונות השידור הרדיופוני, הם ביחד יוצרים מגזין שבועי, מה שבסופו של דבר מכין אותם לקראת הפקת הגמר, שזה בעצם הגשת מגזין אישי באורך של כשעה. אם מגיעים לכיתה י"א, לאחר שהם שולטים בפן הטכני, לומדים התלמידים את יסודות הכתיבה העיתונאית, התחקיר והרעיון. במקביל, כל תלמיד משדר תוכנית אישית המשודרת בשידור חי על פי נושא שהוא בוחר. את השנה מסיימים בפרויקט אישי המסכם את הנלמד במהלך השנתיים הראשונות, ומהווה בעצם הכנה לפרויקט הגמר איתו יצטרכו להתמודד התלמידים בכיתה י"ב. הבגרות בי"א עזרה לי בכך שבבגרות בי"ב ידעתי יותר טוב איך לסדר את הזמנים שלי, וידעתי איך לכתוב כתבות יותר טוב בצורה יותר מאורגנת ומסודרת, והיה לי יותר קל לבוא לאנשים ולתחקר אותם ולדבר איתם ולראיין אותם. במהלך השנה האחרונה, התלמידים מתמודדים בשני מישורים. הראשון, העלאת מגזין שבועי בשידור חי בנושא אחר כל פעם. מגזין אותו מפיקים בשיתוף פעולה כל חברי המגמה, תוך כדי התנסות במגוון התפקידים. המגזין כולל רעיונות, כתבות, פינות ושאר המרכיבים אותם לומדים במהלך השנה. המישור השני איתו מתמודדים התלמידים הוא פרויקט הגמר. פרויקט הגמר הוא פרויקט אישי סביב נושא אותו בוחר התלמיד, על פי טעמו ותחום עניינו. בכיתה י"ב היינו צריכים לעלות כל שבוע מגזין שבועי בנושא אחר. כל מגזין, כל אחד מילא תפקיד שונה. פעם אחת שדרן, פעם אחת כתב, מפיק, עורך מוזיקה, עורך. גם עבדנו על פרויקט הגמר שלנו, כל אחד בנפרד, כאילו, ואני יצאתי לכיתה המקדמת, משום שאני לומד בכיתה כזו, וזה נושא שנגע לי מאוד. מלבד מה שהפן הלימודי מקנה לך, מגמת רדיו מקנה לך ערך מוסף, כמו כלים להמשך החיים, כגון לעמוד בזמנים, לחקור דברים, להתמודד עם לחצים, להכיר את עצמך יותר טוב, לא לוותר, להיות יצירתי, חשיבה ביקורתית, לדעת לקבל ביקורת, לעצב דעה, ויש כאלה שיעידו שהרדיו יקנה להם ביטחון עצמי. לסיום, מקווים שהצלחנו לשכנע אתכם שמגמת רדיו היא המגמה הכי מעניינת שיש, ובנוסף שתהנו בה מכל רגע. אתם מאזינים לרדיו כל ים המלח בתדר 106 FM בחסות כל ישראל. אני הייתי עורך עיתוב. אני זוהר מושקטו. ואיתנו אחראי על הביצוע הטכני אופק שמיר. ובנוסף, אני רוצה להגיד תודה לחברי המגמה, עומר דנן, רן גבאי וגיא חנוכה, שהוא חלק בלתי נפרד מהכנת הכתבה הזאת. המשך האזנה נעימה, נשתמע. ומקווים שתבחרו נכון. תבחרו רדיו. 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 רדיו.